מושב רביעי, שהוא מושב אתגר דו-קיום, עדויות ומגדר. אנחנו נשמע כאן שתי הרצאות, הרצאות מאוד מגוונות, שנוגעים בנושאים הלא פשוטים, אבל נוגעים ישירות לאנשים שחיים עד עכשיו באקו. כרגע אני רוצה להציג בפניכם את הרצאתם של דוקטור קרמלה טרנגה, סרנגה, סליחה, ממכללה האקדמית לחינוך גבעת וושינגטון, ופרופסור אבי ססון, המכללה האקדמית אשקלון, וההרצאה נקראת לבבות נפתחים, ותיקים מספרים, מקורות אוראליים ותרומתם לידע העיר עכו. אבל לפני זה אני רוצה כמה מילים על האורחים שלנו. דוקטור קרמלה סרנגה היא ילידת חיפה שגדלה בעכו, והיא מרצה בכירה בגמלאות במכללה האקדמית אשקלון, והיום מרצה במכללת גבעת וושינגטון. הרומן שלה מלח בחומות בהוצאת כרמל בשנת 2008 עוסק בסיפור אהבה בין עולה חדשה לדייג ערבי ומבוסס על סיפור אקאי ידוע. ספרה ותיקים מספרים מקורות אוראליים ותרומתם לידע העיר אקו בהוצאת המרכז הערבי יהודי באוניברסיטת חיפה יצא לאור לאחר מחקר בין 5 שנים שערכו פרופסור אבי ססון ודוקטור קרמלה סרנגה על בתים ופסיפס האנשים בעיר עכו. פרופסור אבי ססון הוא היסטוריון החוקר את ארץ ישראל במגוון רחב של נושאים מרכזיים, והוא מכהן כראש החוג ללימודי ארץ ישראל במכללה האקדמית אשקלון. אז רבותיי, הבמה היא שלכם. טוב, אבי ואני משתפים פעולה מזה שנים רבות במחקרים שלנו. הפעם הוא בחר להיות האסיסטנט שלי ולא אני שלו. שנינו גם חלקנו משרד באשקלון, שנינו היינו ראשי מחלקות, והיום הוא החליט לשבת ולא לדבר, והוא לא יקבל מני שכר, זה בטוח. אז אני רוצה לומר כמה דברים. אני גדלתי באקו. הסיפור של בית הוריי הוא סיפור מאוד מיוחד. אבא שלי ברח מחיפה יחד עם ערבי חיפה לאקו, הוא היה איש אצל, מה שהיום קוראים מסתערב, והיהודים הנחמדים שלנו דאגו לשרוף לו את המכבסה למדים בריטים שהייתה לו בחיפה, הוא ממשפחת ססון המפורסמת, לכן הוא ידע אנגלית, והוא התחפש לפלח הערבי מהגליל, במקור הוא יוצא סוריה, הוא צבר אבל הוא יוצא סוריה, הוא ידע ערבית, וכדי להיות בתחפושת רצינית, אז הוא נהג ללכת למסגד ולהתפלל. כן, הוא היה איש נורא מיוחד. אני רוצה רק להזכיר כמה שמות מאוד חשובים. זה רק רקע לסיפור שלי. נמצא פה רוני, שהוא מאקו, וחברים טובים שלי, עבדו מטה, שגדלנו יחד בילדות באקו. מעטים מהאנשים שידעו על אבא שלי את הסיפור שלו, אבל הוא היה יותר ערבי מיהודי, מבחינה נפשית הוא אהב אהבת נפש את ערביי עכו, ופתח פה חנויות בעיר העתיקה. בעצם עד גיל 6 אני למדתי בבית ספר ערבי, בטרה סנטה, כי אנחנו לא קיבלנו אישור מהאצל לחזור ליהדותנו, ובגיל 6 פתאום נודע לי שאני ילדה, אבל זה רק ההקדמה, לא שייך לעניין. ומכאן בית האצל הוא ביתנו, בית האצל חלקנו עם מפקד האצל יחיאל יחיאל, שיוסי פיטוסי איש אקו, שהוא אחד המסרנים שלנו, גם רונו אחד המסרנים, ובטח עבדו מטה. אז אקו היא העיר שלי בנפש, בנשמה, במוצא. נכון, הוא למד פה שימור. יוסי גם צייר את הכריכה לספר שלי מלח בחומות, שמספר את הסיפור האמיתי של סיפור אהבה בין דייג ערבי לעולם המעברה, סיפור אמיתי, שאם תרצו תקראו אותו, נמצא פה במכללה בספרייה, אני מבינה ש... אוקיי. עכשיו, מטרת המחקר שלנו הייתה, קודם כל זה מחקר אוראלי. כלומר, אנחנו רצינו לפגוש אנשים
שיכולים לספר לנו על העיר שלהם, בדרך לאנשים מבוגרים, שבשנות ה-50, שזה תור הזהב של אקו, תור הזהב של אקו זה בשנות ה-50, מגיעות עליות של יהודים מתוניס, מעיראק, מאירופה, ומתכנסים כאן בבתי הערבים, חולקים את החצרות, חולקים את הבתים, וכשאבא שלי מגיע לאקו, הוא פולש לבית ערבי, לארמון עותמני, אני גדלתי בארמון עותמני, ואנחנו רצינו לאסוף ולתעד את זיכרונות וסיפורים אודות החיים, הדמויות, התרבות והמבנים של אותם אנשים. וכך גילינו חתך חברתי מדהים באקו. ורצינו כמובן ליצור הלימה בין התרבות הבלתי מוחשית לתרבות המוחשית. נעביר הלאה. יצא איזשהו קול קורא למחקר מטעם אוניברסיטת חיפה ועיריית אקו, ואני מוכרחה להגיד שראש העיר שמעון לנקרי תמך בנו מאוד במחקר, אפשר לנו את המחקר, ואין כמותו. עבדו מטה היה אחד האנשים שהיו בעמותה שלנו, אקו עיר משותפת, ועדיין הוא שם, וגם יוסי, וגד סובול כמובן שהוא הסטאג'ר של פרופסור, נכון, ופרופסור אבי ססון, הסטאג'ר של פרופסור אבי ססון. אנחנו מיפינו כמובן את מקורות המחקר, מי המסרנים, איזה דור הם, האם הם תושבים חדשים, האם באים מאקו, כי רק עקאווים אמיתיים יודעים מי באמת עקאווי ומי הגיע לפה בשנות ה-60 או ה-70 או ה-80 או ה-90 וכן הלאה. ואנחנו עקאווים אמיתיים. עבדו כאן אומר, את בכלל, את בנת אל בלד, אבל את ערבייה פלסטינית, יהודית, יהודיה ערבייה פלסטינית, אני לא יודעת איך הוא קורא לי, אבל כן, אבל עבדו הוא אחי, והוא באמת דמות מאוד מיוחדת באקו, וגם רוני. אז ערכנו סיורי שטח, היינו פה 5 שנים, ואחרי שכתבתי את הרומן שלי וגרתי פה, הייתה לי פה דירה באקו, דירת כתיבה, וכתבתי את הרומן הראשון, וזה הוביל אותי לאנשים מאוד מיוחדים. אני רוצה לדבר על האנשים, לכן אני עוברת לאדם הראשון שהוא מאוד מאוד חשוב. אתם חייבים להכיר אותו, הוא אמנם הלך לעולמו, אבל בנו עדיין בחיים, הוא שייך לחבורה של אקו עיר משותפת, זה אבו יוסף סלם. איך הכרתי את אבו יוסף סלם? מאוד פשוט, האישה שגרתי אצלה שהייתה משרתת בבית הוריי, לקחה אותי יום אחד לאבו יוסף סלם ואמרה לי, הוא מאוד חשוב, הוא יספר לך על אקו. אבו יוסף סלם הוא הנכד של ראש העיר הערבי האחרון, סלם, לפני כמובן התקופה הישראלית. אבו יוסף סלם, כחול עיניים, רמז לצלבנים אולי, אבל כן, אבל עבדו יספר לכם שבספר שלי מלך בחומות אני מספרת על מרעילות שהיו באקו, ואני בונה שושלת של מרעילות, כי זה היה מקצוע מתקופת הצלבנים עד ימינו, אבל אולי הוא תוצאה של אותן מרעילות שהרעילו את הבעלים שלהם, הערבים, כשהבטן תפחה מתוצאה של זיווג בין סלבני, ועד היום באקו אומרים, הדה סלבני, הדה. לכל מי שהוא כחול עיניים, נא להיזהר, העקאווים אומרים, הדה סלבני, הדה, והם צודקים כנראה. גם סורים, נכון, גם אצלנו יש הרבה כחולי עיניים, תוצאה של כל מיני דברים. אבל מה שאני רוצה לספר על אבו יוסף סלם, ברגע שאני הגעתי אליו, ביום שהגעתי אליו ועליתי במדרגות אליו הביתה וזה המם אותי, ראיתי למטה את הדיוואן, חדר דיוואן, קודם כל זה הבניין הכי, זה המבנה הכי גבוה באקו מבחינת האוכלוסייה, כיוון שזה בית של ראש העיר. והראש העיר היה בעצם אח של אביו. זאת אומרת, לא, הוא לא היה ממש אביו או סבו, אח של אביו או סבו, זה לא כך משנה. בכל מקרה, הנה תראו את הבלטה שנמצאת בפתח הבית. למה? זה סיפור מאוד מעניין, הבלטה הזאת. כשעליתי, הוא אומר לי, ראית את הבלטה למטה? אמרתי לו, מי מסתכל על הבלטה שהוא נכנס הביתה? הוא אומר לי, לא, זו בלטה מאוד חשובה, זה העות'מאנים. או הטורקים שהגיעו להם, הם בלטו את השכונה הזאת ראשונה בגלל ראש העיר וקראו לה שכונת מובלטה. השכונה הזאת נקראת מובלטה, ולכן הבלטה הכי גדולה בעיר נמצאת בפתח ביתו של ראש העיר. אגב, שחיתויות, אני לא יודעת, פעם השחיתויות היו כנראה קטנות, רק בלט. בכל מקרה, הנה אבו יוסף סלם ניצב בפתח ביתו, הבלטה למרגלותיו, והמסדרון המצויר הזה מגיע למעלה. הדבר הראשון שהוא אומר לי, ברגע שאני נכנסת, הוא אומר לי,
את באמת בן פארס אל קורדי, הכינוי של אבא שלי היה פארס אל קורדי, למרות שהוא לא היה קורדי, הוא היה בתחפושת. אז אמרתי לו, כן. אז הוא אמר לי, את יודעת שאבא שלך חיכה אותי פעם? אמרתי לו, למה? אז הייתה באקו בשנות ה-50-60 חבורה של מה שנקרא משמרות צניעות כאלה, חבורה של אנשים מהמפלגה הקומוניסטית, שהם כבר ידעו שאני ילדה יהודיה, אני רק לא ידעתי, אני הלכתי לבית ספר נוצרי ערבי, והם השליחו אותי מיד ליד, אבל הם לא הבינו שאבא שלי ראה את זה מחומות הבית, מהחלונות שפנו לכיוון החומה המערבית, והוא חטף באמת מכות, כי אבא שלי היה ג'אבר די גדול. אם ככה, כן, אבל היו יחסים מאוד יפים בין יהודים לערבים. אחת מהם שהוא הכיר לי, הייתה אישה שקיבלה לחצרה, אישה שערכה המון ערבים באקו, המון תיירים, ערכה בביתה על עוגיות וסיפורים, ובביתה גדלה משפחה מרומניה, כי היו בכל החצרות של האנשים הערבים באקו גרו משפחות יהודיות, והיא גידלה את הבן של המשפחה היהודית שנפל אחר כך בלבנון, והיא בכתה עליו עד יום מותה. היא נפטרה בגיל 90, ואותה אישה יקרה, והיא בכתה על הילד הזה כאילו היה בנה. זה האדם הראשון. עכשיו, הוא סיפר לי דבר מאוד חשוב. קודם כל, הוא הביא את הנברשת הכי גדולה למסגד אל-ג'זר. הוא היה נאמן מסגד אל-ג'זר, והוא הביא לאל-ג'זר מלבנון את הנברשת. שאומן יצר שם וחיכתה על הגבול בראש הנקרא כמה שנים עד שהכניסו אותה למסגד. אבל הוא גם זה שהכיר לי את הבא בתור שהוא דוקטור איראני. אבל לפני שנדבר על דוקטור איראני, אותו אבו יוסף סלם שהוא חיבר אותי דרך האינטרנט למשפחות בקווית, בקטר, בזה שעזבו את אקו ב-48 ולא הורשו לחזור. מי שהוחזר מלבנון זה הוחזרו ב-56 כשהשר בחור שטרית קבע שיש איחוד משפחות, ואז שיקנו אותם בחאן אל-עומדאן לתקופה מסוימת. האחרים נשארו בקווית ובכל מיני מקומות וסיפרו על כל מיני חוויות שהיו להם באקו, וזהו האיש הבא הנפלא שגם הלך לעולמו. אבו יוסף סלם גם הלך לעולמו לצערי. דרך אגב, עוד משהו על אבו יוסף סלם, שהוא נותן את המרקם של העיר. הוא היה נשוי לאישה שנייה מג'נין, שלא הייתה כל כך מקובלת בעיר. כי אנחנו, אולי היהודים, אנחנו היהודים חושבים שכל ערבי יכול להתמקם בכל מקום. זה ממש לא נכון. האישה מג'נין הזאת לא הייתה עקאווית, היא לא הייתה בת המקום. אני הייתי יותר קרובה לערבים בני המקום מהאישה המסכנה הזאת, שהייתה מאוד בודדה פה בסך הכל. אבל זה נותן את המרקם העדין של העיר, שאנחנו גדלנו בה כילדים ערבים יהודים, ולא ידענו מי ערבי ומי הוא יהודי. בכל אופן, הנה כאן דוקטור איראני, הסיפור שלו מדהים. דוקטור איראני, הסבא שלו, או אביו, סליחה, הוא הגיע עם הבאולה. דוקטור איראני, כשאנחנו פגשנו אותו, כבר היה מאוד מאוד מבוגר. הבית בפרדס, הבית בכניסה לאקו, בית איראני, הבית הבאי, בית קסום עם פרדס, עם באר אנטילית, הנה כאן אנחנו רואים, עם המזרקות, עם הבריכה, בית פרדס ממש, עם כל העצים האפשריים, אנחנו אבי ואני קיבלנו שם מיץ וקיבלנו כל מיני דברים נהדרים. אתם צריכים לדעת שבהאים שנשארים בארץ הם בעצם מוצאים מהחברה הדתית הבהאית, כי יש הסכם, והוא נשאר והוא התחתן עם יאנינה, אישה פולניה. המצחיק הוא שאני מדברת איתה ערבית, קובעת איתה שאני באה, ואני רואה שהערבית שלה היא לא ערבית. ואז מסתבר לי שהיא מדברת יידיש בכלל. אז יאנינה ספרנית מאוניברסיטת חיפה לשעבר, היא הייתה נשואה, היא אשתו, ואבא שלו, דרך אגב, החזיק את קו האוטובוס בין זמרין, זאת אומרת, זיכרון לאקו לחיפה, והנה, אתם רואים אפילו את מחיר הכרטיס, 4 גרושים, כן? כרטיס ללקוחות שנסעו בחברת האוטובוסים הזאת בין הראשונות בכלל שקיימות. בכל מקרה הבית הזה הוא מאוד מעניין, כיוון שעל הקירות של הבית יש תמונות של מלך סעודיה שביקר בבית, יש תמונות של ראש הממשלה של איראן שהיה בן דוד של איראני. איראני בכלל לא נקרא איראני, קראו לו בארץ רק איראני כי הוא בא מאיראן. אבא שלו היה ממש בין 100 אלו שהגיעו עם הבאולה. והוא סיפר לנו את הסיפור של בעצם מעין חרם, כי הוא כבר לא ממש בהאי, הוא גם לא נשוי לבהאי,
והוא היה מהדמויות המאוד מעניינות, שאנחנו היינו ילדים, ניסינו לטפס תמיד על החומה ולראות מה זה הבית הקסום הזה. ואני זכיתי להיכנס לבית בזכותו של אבו יוסף סלם, שהוא הכניס אותי לבית הזה. דרך אגב, אבו יוסף סלם יום אחד לוקח אותי לקיבוץ כפר מסריק, או אין המפרץ, אני כבר לא זוכרת, לפגישה עם משפחת צבי ספיר. צבי ספיר דמות מאוד מיוחדת באקו, שהסתובב בנמל אקו והזהיר את הערבים שאל תברחו. מה אתם עושים? אף אחד לא יעשה לכם שום רע. אותו צבי ספיר, מורה מדהים, איש מדהים, הסתובב בנמל באקו כשהערבים ברחו בספינה של ברביר, שהייתה הספינה שלקחה אותם ללבנון, ומי שלא הספיק לצאת עם הספינה של ברביר שהייתה מאוד יקרה, יצא בדרך לא דרך, דרך עם מסעיות, ומי שקרוב משפחה של אבו יוסף סלם, זה כנפני הסופר שכתב עווד על חיפה, וארדל בורדוגן אל חזין. על אבא שלו שראה תפוז בדרך ונזכר בפרדס שלו, והם כולם התאספו בבורג'ל ברג'נה בלבנון, וכן. עד זה דוקטור איראני עם הבית המיוחד שלו, באמת שהוא בית פרדס עם המשפחה שגדלה שם, והיום הוא הלך לעולמו, ומי שבעצם מחזיקה את המקום זה הבת של אחותו. אני המלצתי לשפץ את הבית הזה כבית שימור, כי לא כל כך נכנסו אליו אנשים. לא יודעת מה קרה מאז, יש שם גם סיביל שתייה מאוד יפה, ובכלל בית מאוד מיוחד. האדם השלישי שאני רוצה לספר לכם עליו, שהוא נותן פן אחר, לא של הבאים, ולא של אבו יוסף סלם, נאמן אל ג'זר, שדרך אגב גדל בקיבוץ. הוא גדל בקיבוץ. וידע עברית יוצא מן הכלל, ועבד בטמבור כמהנדס, הוא לא היה לו תואר מהנדס, אבל עבד כמהנדס. אז כן, אז אנחנו ראינו את היחסים יהודים ערבים, הוא קיבל אותי כל כך בברכה וכל כך עזר לי. עכשיו, זה האדם הנפלא ביותר, יקיר אקו, אחד האנשים הכי נפלאים באקו, שהוא חומוס סעיד, מי שמכיר, סעיד. הסיפור על חייו, מה? הוא הבעלים של חומוס סעיד. הוא יקיר אקו, אני השתתפתי בכנס, כי יוסי פיטוס סידר כנס בזמנו, שבו כל עדה סיפרה על העדה השנייה. והיה שם אבי הבאים בארץ, שהיה אמריקאי דרך אגב ששמו אברהם לינקולן, ושאלתי אותו, מה, את המשפחה חשובה בארצות הברית? הוא אמר לי, נכון, אבל אשתי היא ממשפחת וושינגטון, אז בואי... ישבה לידי, אז כן, כן, אז סידרו שהבאים יבואו והדרוזים יבואו והסופים יבואו וכן הלאה, אז הכרנו את כולם. עכשיו בקשר לסעיד, סיפור מדהים איך אקו פורחת מבחינה, מבחינת מסחר. ילד בן 11, עם איזה 10 אחים או 12, אני, כמו עכבר כנסייה אומרים, משהו כזה. והוא אותו סעיד מחליט ללכת לעבוד בגיל 11 אצל דייגים שדאגו גם בדרום הארץ. הגיעו לכל מקום ויום אחד הם הגיעו ליפו או לאיזה מקום, והם השאירו אותו לשמור על סירה. הוא היה ממיין להם את הדגים, מסדר להם את הרשתות וכן הלאה, והייתה שערה והסירה נתקע מהחוף והוא התלטל כל הלילה, הוא אחז בספינה כדי לא לטבוע. ועוברת שם איזו ספינה מסוימת בדרך לעזה, זה לפני קום המדינה, עוברת שם בדרך לעזה, מחליטה שאת הילד הזה אנחנו נפליג לעזה, אנחנו לא נשאיר אותו שם, הוא היה איתם, ואז הם מחזירים אותו לקישון, בדרך חזרה הם מחזירים אותו לקישון, הילד הזה יחף, מגיע רגלית לכביש הראשי, תופס אוטובוס, לא רצו לעלות אותו לאוטובוס, לא היו לו נעליים ולא בגדים, וכולם חשבו שהוא כבר מת בים, והוא מגיע לאקו, ואז הוא מחליט, כילד בן 12 בערך כבר, הוא מחליט שהוא יעשה משהו עם החיים שלו, הוא הולך לעבוד ביפו, בצל אבולעפיה עם הפיתות, עובד שם במסעדה, ואז הוא לומד מאבולעפיה משהו מאוד חשוב, כי מישהו בא לבקש מאבולעפיה הלוואה, והוא נותן לו למרות שהוא צריך לשלם תשלומים, והוא לומד מה זה חסד. אז בואו תראו מה זה חסד אקוי, זה חסד מדהים. אותו... יקיר אקו מקים את החומוסייה הראשונה שלו באקו, וכך זה מתרחב ומתרחב, הוא נעשה אדם מאוד עמיד, הוא תומך בכל אחיו, הוא נותן להם את החומוסייה הראשונה שלו, פותח את החומוס של סעיד, ושם
הוא מחליט שכל ילדי בתי הספר, מי שרעב, יכול עבור פרוטה. איך אומרים פרוטה? ספר חומוס. יכול לקבל חומוס ולהגיע לבית ספר עם פיטה וחומוס ועוד כמה דברים. וכך הוא מקבל את יקיר אקו. האיש הזה נדבן ביחסי עכשיו. איך אני מכירה אותו? יוסי פיטוסי, כל יום שישי בבוקר, איפה נעלם לי עבדו? כי אני הולך לדבר למשפחה שלו. יוסי פיטוסי, כל בוקר ביום שישי, בשמונה בבוקר, כל החבורה הזאת ששייכת לאקו, עיר משותפת, מתרכזת אצל סעיד, לארוחת בוקר, חומוס ועוד כמה דברים וסלטים, ודנה בענייני העיר. ומאז שיוסי נפטר, אני כבר לא... זה הפרלמנט, ואני הפסקתי להשתתף, אני לא יכולה בלי יוסי להשתתף בזה, זה נורא קשה לי. וכן, אנחנו דנים ברומו של עולם בכל מיני דברים. אז זה סעיד שמספר לנו על התרומה שלו לאקו כעיר משותפת, והוא גם כמובן מגדל עצי זית ומייצר שמן ותומך בחצי מאוכלוסיית אקו. אבל אנחנו צריכים גם להציג כמה יהודים נהדרים באקו. אחד מהם זה מנדלאווי, מהעיר מנדלה בעיראק, שעולה לארץ, הוא בעיראק מצטרף כמובן לשירות צבאי, אחר כך הוא עוזר לחיילי אנדרס להימלט, הוא עושה גדולות באקו, אבל אני אספר סיפור קטן עליו, כי אין כל כך זמן, אז אני אספר עליו סיפור קטן. יש הרבה גרסאות איך גילו את עולמות האבירים, יש הרבה גרסאות, אבל הגרסה של מנדלאווי היא הכי מקסימה בעיניי. הוא היה אחראי באקו, אוקיי, הוא באקו היה אחראי למחלקת התברואה. ומי שמכיר את ארמון דאר אל עומר, שהפך להיות בית ספר יסודי, ליד אולמות האבירים, היה, יש שם בור, פיר כזה, של זבל, שתמיד זרקו שם זבל. ופינו משם את הזבל יום אחד, וילד נפל לפיר, ילד מבית הספר היסודי, שם נפל לפיר. ובאו ממחלקת התברואה, שהם היו אשמים בזה שהם לא סגרו את זה כנראה, וניסו לדלות את הילד מהפיר, והילד איננו. והורידו אנשים לפיר, חפשים את הילד, הילד הלך לטיול באולמות האבירים. ככה גילו את אולמות האבירים, שהיו מחוסים בהרבה זבל, אבל בזכות הילד הזה שנפל לפיר, הם ראו שהילד איננו, איפה הוא? מצאו אותו, משוטט לו שם בתוך אולמות האבירים. אז כן, אם ככה, הוא היה בהרבה הרבה תפקידים, כולל ראש ועדה קרואה בכפר נחף, והקים את המשמר האזרחי באקו, והוא היה אחראי ליחסים הראשונים הטובים הנהדרים בין יהודים לערבים, כי יהדות המזרח, כמו אבא שלי, היו לשון המוזניים, כי אבא שלי למשל העסיק בחנויות שלו, שהיו חנויות של ריהוט עתיק בזמנו, בשנות אחרי שהוא נפטר מהעול הצבאי, הוא העסיק המון אנשים בחנויות שלו באקו, בפוליטורה, בכל מיני דברים, היה לו חנויות רהיטים. ומנדלאווי הוא זה שאמר לנו, שנות ה-50 היו שנות תור הזהב ביחסי יהודים וערבים, ואכן כך זה היה. כי אני יכולתי להיכנס, אני ילידת 49, יכולתי להיכנס כשהייתי ילדה בת 7, 8, 9, יכולתי להיכנס לכל בית באקו, לאכול, לשתות, לבלות וליהנות. זאת תמונה שכמובן אחראי לה, אני חושבת, עבדו. זה עבדו כשהוא מטייל, אתם חייבים ציור לילים עבדו. אבל אני רוצה לדבר על המשפחה של עבדו, ואני עושה את זה מהר. עבדו מטה, משפחה מדהימה, בית משפחת מטה, זה בתפתח. משוררים, קונסולים של הכנסייה היוונית אורתודוקסית. באקו. מה אני זוכרת מאבא של מטה, משפיק? מה שאני זוכרת שהוא היה ראש הצופים באקו. הוא היה צועד בראש הצופים עם התזמורת מאחוריו. חייבה נפלאה. במשפחה שלו יש משורר גדול, ג'ורג' מטה, שהוא חיבר קסידה של 154 בתים למלך, לאבא של המלך עבדאללה.
כלומר, המשפחה הזאת בכלל, הוא, עבדו גם הפגיש אותי עם הבית של המשפחה, שזה הבית ליד הכנסייה היוונית אורתודוקסית, זה בית באר, יש שם שני בארות בבית, ועוד בור לשמן. והבית הזה עד היום משמר את, את היופי שלו. בכל מקרה, אותה משפחה של מטה, אחד מאבני היסוד של העיר העתיקה באקו, ואני שמחה שאת עבדו אני מכירה מזה הרבה שנים. אז כן, כן, הרבה שנים, ואנחנו מאוד אוהבים אותם. ואני רוצה לומר כמה מילים על עוד, על מישהו חדש באקו, שתבינו שמרקם החיים לא נגמר באנשים שחיו פה בשנות ה-50. ישנו בחור נפלא, איתן הורוביץ באקו, אומן שרוקם את בתי אקו. זה גם איזשהי סוג של עבודת שימור. איתן הגיע מתל אביב לאקו, התאהב, קנה בית מנדטורי על גבול העיר החדשה והעתיקה, מה שנקרא בכיכר התותח. והוא זה שמבחינתי, הוא המתעד החדש של הבתים שהוא רוקם בעבודות שלו, וכמובן שהוא מקבל לשם קבוצות ועל כיסא גלגלים, נכון או נכה. אז כמה דברים, עוד אדם או שתיים שאנחנו תיעדנו המון אנשים, אבל אחד מהם, כן, לסיכום, אז שנים סופר הסיפור של אקו, אנחנו רצינו לפגוש את האנשים, ואכן פגשנו את האנשים, ולזיכרון ההיסטורי שלהם, ולבתים שלהם. למשל, חלק מערבי אקו, אתם לא יודעים, הם הגיעו עם הצבא ממצרים ב-1830, אברהים, כן, ולמשל מי שהגיע זה אבא של אבו יוסף סלם שאיתו התחלתי, אמא שלו נקרא חבל זה אישה הרה כי הייתה שמנה והיא הקימה את הבית הזה, כן, אבל הם באקו כיוון שהם היו מוקצים, הם עזרו לצבא הבריטי והם היו מוקצים בשכם איפה שהם הגיעו. אז כן, יש באקו אוכלוסייה מגוונת, נוצרית, בהית, סופית, לא דיברתי על הסופים, אבל השזליה כבר דיברו פה, אז סופים, אני גרתי, הבית שלי, הבית הארמון העותמני שאני גדלתי, הוא גובל באקוטיקה, זאת אומרת, חלק מהאקוטיקה זה בית אוראי, והכרתי גם את הסופים של אקו, את העולים החדשים מכל ארצות ערב, והבית הכי, הייתי אומרת שעשה עליי את הרושם הכי, נקרא לזה מחריד אפילו, או קשה, היה דווקא משפחה של, משפחה מעיראק הקורדית, שזה הבית בעצם, זה המסעדה של אורי בורי. הבית היה של משפחה, שהם אבי המשפחה, והם המשפחה שם, אבי המשפחה היה סנדלר שקנה סטוקים של נעליים, מהצבא הבריטי, והיה מוכר לכל אחד שהיה בה, היה אורז לו נעל לא תואמת לשנייה, וככה היו חוזרים. נוש, נכון, אם נשה. ולסבתא קראו סבתא בידה, והנה המתעד גם שלהם גם כן. הם גרו בבית, כשאני הזמנתי את הבת שם לבת מצווה שלי, והגעתי לבית, אז אני חטפתי שוק, אני באה מארמון עותמני, ואני נתקלת בבית, שמהמסד ועד מלמטה עד למעלה, מלא נעליים ישנות, ישנים על נעליים, אוכלים על נעליים, ובחורף כשהים נכנס פנימה, אז הנעליים שטות אל הים, בליל הסדר מוציאים, מורידים את הדלת, 12 ילדים, שמים אותה על נעליים ועושים ליל סדר, וכך אני הכרתי גם מה זה להיות אנשים, אביון. אז כך, קודם כל, איך אנחנו מתקדמים מפה? קודם כל, להקמת ארכיון היסטורי ומרכז מחקר שאתם התחלתם איתו אולי פה, וריכוז שבו ירכזו כל המחקרים, ואיזום פעולות לשימור המורשת, גם המוחשית המדוברת היום, כי אני יודעת להבחין בין ערבי שהגיע לאקו בשנות ה-70, כי עזבו את אקו, אתה לא נכנס לאקו, אקו נכנסת אליך. ואלה שעזבו בעידוד המדינה לכפרים, בגליל המערבי חזרו, חלקם לא יכלו לחיות במקום אחר, זה כמו להוציא דג מהמים, וחלקם חזרו, אבל חלק גדול מהכפריים הגיעו לאקו כדי להתפרנס, זה כבר אוכלוסייה אחרת לגמרי. אז אני בעיקר עסקתי באוכלוסייה יותר ותיקה, מעט בחדשה, ואתה רוצה להוסיף משהו, פרופסור סטאג'ר?
נכון. עכשיו, אז יש בי המון אהבה לעיר הזאת, שתימשך כנראה שנים, ואני רוצה להודות לרבדו על העזרה בכל התהליך, גם בספר מלח בחומות, ולספר עליך בדיחה קטנה, טוב? לחכות אותך. אני אסיים בבדיחה על העבדו. האישה שחייתי אצלה, שעבדה אצל הוריי, וורדה, גרתי אצלה בבית, והיא אמרה לי, לכי בלילה יש טיול אנשים עם עבדו, הוא יספר לך. אמרתי, מכירה את עבדו? הלכתי. היו אנשי השבק במקרה. אז הוא שואל אותה, מישהו כאן יודע ערבית? אמרו לו, מה פתאום? לא, אנחנו לא יודעים ערבית. העלה אותם לאיזה גבעה, אמר להם, אני מבקש מנשים לבד וגברים לבד. הוא היה מחופש. ואז הוא אמר, אתם רואים הסמח הזה? איזה סמח? הסמח הזה, קוראים אותו סקרן, זה מלעון אבן מלעון. למה? הסמח הזה הוא רעיל. אז אתם יודעים, אצלכם ביהדות כתוב, מי שגבר עליו יצרו ילך לעיר אחרת. הוא יודע הכל, הוא יודע קבלה, הוא יודע הכל. ואז הם הופתעו, ואז הוא אמר לנשים ככה, אתם שמה שהגבר שלכם עושה חוכמות עם המשמו, תיקחו קצת מהסמח הזה, תשימו לו בתה. קודם ימות המשמו, אחר כך ימות האיש, ואפילו באבו כביר לא ידעו למה. לקח אחר כך את הגברים ואמר להם ככה, תראו, אם גבר עליכם יצריכם, בסדר, מילא, נו מה. לפחות תבדקו את התה. תודה רבה.